וביום השמיני הביט אלוהים מטה אל גן העדן ואמר, אני צריך מישהו שיטפל בו. אז אלוהים יצר את החקלאי. אלוהים אמר, אני צריך מישהו שיסכים לקום לפני עלות השחר, לעשות סיבוב בהודים, לעבוד בשדה יום שלם, לעשות עוד סיבוב בהודים, לאכול ארוחת ערב ולנסוע לעיר לפגישת ועד הורים בבית הספר עד אמצע הלילה. אז אלוהים יצר את החקלאי. אני צריך מישהו עם זרועות חזקות מספיק כדי לחפור בורות, ועדינות דיין כדי לסעוד את אמו. מישהו לאסוף את המתים בהודים, לאלף מכונה רגזנית, להגיע הביתה רעב, להמתין עד שארוחת צהריים תהיה מוכנה, ולאכול עם אשתו לאחר שאירחה את השכנה, ולהגיד לאורחת שתוודא שהיא באה שוב לבקר ממש בקרוב, ולהתכוון לזה. אז אלוהים יצר את החקלאי. אלוהים אמר, אני צריך שמישהו יהיה מוכן לשבת כל הלילה, עם סייח שזה עתה נולד ולצפות בו מת לאיתו, ואז לייבש את העיניים ולהגיד, נו, אולי בשנה הבאה. אני צריך מישהו שיכול לגלף ידית לגרזן מענף של מכנף, לארגן פרסה מיידית של דלת הרוסה, שיכול להפוך גדר אוסטרלית שק יוטה ושאריות מגף לריתמה, ומי שבזמן העונה הבוערת יסיים שבוע עבודה עד יום שלישי בצהריים, ואז דואב מכאבי טרקטור, ייתן עוד 72 שעות נוספות. אז אלוהים יצר את החקלאי. אני צריך מישהו שלא יישבר מוועדת קדמי ומהרווח שרשתות השיווק עושות על גבו, מישהו שיחזיק מעמד שמחיר המנגו מתרסק ומחיר המים עולה. אלוהים אמר, אני צריך מישהו חזק דיו כדי להניף ארגזי פרי מלאים אל מעל הראש, אך עדין מספיק כדי לסרק ענבים, להאביק בתמרים ולקטוף פרחים. זה חייב להיות מישהו שיעבוד קשה, בלי לעגל פינות, מישהו שיחרוש, יזרע, יעשב, יאכיל, ידסקס, יקלטר, יאסוף את העדר, יגזוז, יחסן, ירסס, יגזום, ידלל, יקטוף, יוביל וינהל. זה חייב להיות מישהו שקם מוקדם, עובד קשה, קושר קצוות, ומסיים את יומו בהליכה או ריצה או רכיבה של כמה קילומטרים טובים. מישהו שיאגד את משפחתו בקשרים רכים וחזקים של אחדות, נתינה ושיתוף. מישהו שיצחק, ואז ינח. ולבסוף יתרצה, שהוא מביט בחיוך אל בנו שאומר, אני רוצה לעשות בדיוק מה שאבא עושה, כל חיי. אז אלוהים יצר את החקלאי.